יף את ומתחילה להתלבט, את הסריטים רצים בראש, אני סופרת את שלוש, נושמת עמוק, עמוק, ומה שבפנים מתחילה לפרוק, מתחילה לפרוק. אמרת בואי נדבר, ובלי לתת לי שום הסבר על מה בדיוק היה חסר, לנסות להתגבר, ישר לזרוק הכל את הלב, פתאום לנעול, פתאום לנעול. איך אני בואי ותני לחיבוק אחרון, מאות חונקות לי את הגרון, ברחת רחוק, רחוק ורק אז יכולתי לצעוק, יכולתי לצעוק. אמרת בואי נדבר, ובלי לתת לי שום הסבר על מה בדיוק היה חסר, לנסות להתגבר, ישר לזרוק הכל את הלב, פתאום לנעול, פתאום לנעול. איך אני אהיה אין כאן!